אני שונא! אני מעיף טורקי, ערבי נכנס, זה לא יותר טוב! בבא, יופי, בבא בחדר, זה נתן לי תחושה טובה. תגיד, לא כואב לך גרון? כואב לי! שיטקי, גם שורף לי עכשיו! עשי כאלקס! תורשונה! ניקו, אני אזהל אותך, נשבע את זה. מה? אני אבוא לכפר מוץ' מוץ' בדרום ואזהל אותך. כמה טורקים בחדר? עוד שמונה שניות, עושה תוך חמש שניות שמונה על שמונה. טורקי, למה אתה הורג ניקו, יא טורקי? די ניקו! אבל אני לא יכול להעיף! לא יכול! לא, לא נתקעתי! יא בן סונה כן כבר. די! או, איזי. אני סונות, אבל למה? הם טורקים! טורקים שווה קיק! פאק! מה אתה גאי? לא מתאבדתי! ומה זה השם הזה מרק? מה אתה ילדה בת שלוש? שים דגל טורקי, אני אגמור עניין! אתה טורקי מאמין? אתה יודע, יש בני סנות שקוראים להם פעם, שים F6! אתה יודע מה זה F6? לא. לא? אתה לא יודע מה זה F6? יפן, סונה, מי זה? זה אתה הסמנות. ארבע פיקוחר ישראל, מה זה F8? אני מצא לך עכשיו ואני לא הייתי יוצא מהבית עם השם הזה. F8, fuck your mother. בוא, קרב אליי. בוא, טורקים 19 HP. הנה. אוקיי, טורקים 19 HP. מה? שש טורקים בחדר. כאילו... טורקי, שש. שש טורקים, אבל שש! כאילו, לכו לתימניאדה, לא פה! מה זה, מסעדה, איכול כיפי, איכול תחה? טורקים אוהבים את זה. בן זונה, מה זה? לגר מטומטם, בן זונה. אהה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 ה יש בן אדם רמה R עם דגל גרמניה, שלוש פיג, השם שלו זה אניל 2001, ילד בן 11 פסיכופת, כאילו לך תמצא חברים יא בן סונה. תתקרב לחלון, תתקרב! תתקרב לחלון! לא מתקרב! אתה רואה איך אני מנקה טורקי מהחדר? זה כמו כזה, זה כמו של כל... יש לו טורקי. אמן מספיק כזה טורקי, שזה יהיה... מיריקול, בבקשה טורקי. יהיה את האחרון, הנה. מה השם שלו? כן, הוא טורקי! ספק טורקי! אם תעשה קס, ניקו, אם תעשה קס, אני אדאג שיפטרו אותך. תפסיק! טורקים! שנייה, תכוון. אני אקח לך להקת הטאנצ'יק, ויעשה לך מה שאף אחד בחיים לא תעשה. שש טורקים, נתחיל אחד אחד. זה מקום 15, הוא מי... טורנוק! לא!